בוקר טוב. מאז תחילת המלחמה אנחנו נלחמים בשתי חזיתות, בחזית הצבאית ובחזית המדינית. בחזית המדינית הצלחנו עד היום לאפשר לכוחותינו להילחם באופן חסר תקדים במשך 5 חודשים מלאים. אבל אין זה סוד שהלחצים הבינלאומיים נגדנו מתגברים. בקהילה הבינלאומית יש מי שמנסים לעצור את המלחמה עכשיו, לפני השגת כל יעדיה. הם עושים זאת על ידי התחת שמות שווא נגד צה"ל, נגד ממשלת ישראל ונגד ראש ממשלת ישראל. הם עושים זאת על ידי מאמץ להביא לבחירות עכשיו בעיצומה של המלחמה. ואת זה הם עושים, כי הם יודעים שבחירות עכשיו יעצרו את המלחמה וישתקו את המדינה לפחות ל6 חודשים. אז שיהיה ברור, אם נפסיק את המלחמה עכשיו, לפני השגת כל יעדיה, המשמעות היא שישראל הפסידה במלחמה, ואת זה לא נאפשר. לכן אסור לנו להיכנע ללחצים הללו, ולא ניכנע להם. להפך, האמת הפשוטה הזאת רק מחזקת את הנחישות שלנו להדוף את הלחצים ולהמשיך להילחם עד הסוף, עד הניצחון המוחלט. שום לחץ בינלאומי לא יעצור אותנו לממש את כל מטרות המלחמה. חיסול החמאס, שחרור כל חטופינו, ולהבטיח שעזה לא תהווה עוד איום נגד ישראל. כדי לעשות זאת, נפעל גם ברפיח. זאת הדרך היחידה לחסל את שארית גדודי המרצחים של החמאס, וזאת הדרך היחידה להפעיל את הלחץ הצבאי הדרוש לשחרור כל חטופינו. לשם כך, אישרנו את התוכנית המבצעית לפעולה ברפיח, לרבות קידום הצעדים לפינוי האוכלוסייה האזרחית מאזורי הקרבות. זהו שלב הכרחי לקראת הפעולה הצבאית. אלה שאומרים שהפעולה ברפיח לא תקרה, הם אותם אלה שאמרו שלא ניכנס לעזה, שלא נפעל בשיפה, שלא נפעל בח'אן יונס, ושלא נחדש את המלחימה לאחר ההפוגה. ולכן אני חוזר ואומר, נפעל ברפיח. זה ייקח כמה שבועות, זה יקרה. ולידידינו בקהילה הבינלאומית אני אומר, הזיכרון שלכם כל כך קצר, כל כך מהר שכחתם את השבעה באוקטובר, את הטבח הנורא ביותר שבוצע נגד יהודים מאז השואה, כל כך מהר אתם מוכנים לשלול מישראל את הזכות להגן על עצמה נגד מפלצות החמאס, כל כך מהר איבדתם את המצפן המוסרי שלכם. במקום ללחוץ על ישראל שנלחמת מלחמה שאין צודקת ממנה, נגד אויב שאין אכזר ממנו, תפנו את הלחצים שלכם נגד החמאס ונגד הפטרון שלה, איראן. הם אלה שמהווים סכנה לאזור ולעולם כולו. אנחנו בכל מקרה נעמוד מול כל הלחצים, ובעזרת השם נמשיך להילחם יחד עד לניצחון המוחלט. תודה לכם.